בהתחלה מתנהלת חקירה של רשויות אכיפת החוק שבודקת האם יש תשתית ראייתית. המשטרה מעבירה סיכום תיק שכולל את התשתית הראייתית בלבד, ללא עמדתה לגבי עוצמת התשתית. לאחר מכן, האחריות עוברת לפרקליטות, ובמקרה של נבחרי ציבור, לעתים מעורב גם היועץ המשפטי לממשלה. אלו החליטו האם יוגש כתב אישום נגד החשוד או לא. אם הוחלט על כתב אישום, כל הסיפור עובר לבית המשפט, לניהול ההליך הפלילי. בסוף המשפט יוחלט אם הנאשם זכאי או שיש להרשיעו. מעכשיו, נעבור להתייחס רק לנבחרי הציבור. על פי החוק, יכול נבחר ציבור להמשיך לכהן בתפקידו במהלך החקירה המתקיימת נגדו, תקף גם אחרי קבלת המלצות המשטרה. כשמגיעים לכתב אישום, הדברים משתנים, אבל רק אצל השרים. ברגע שהוגש כתב אישום נגד שר, ייתכן ותהיה חובה על ראש הממשלה לפטר אותו. כך על פי הלכה שקבע בגץ בעתירה שהגישה התנועה למען איכות השלטון בעניינו של השר דרי. בנוגע לראש הממשלה, כיום לא חלה עליו חובה להתפטר גם עם הגשת כתב אישום. מתי כן? רק לאחר שראש הממשלה מורשע בפסק דין סופי ונקבע שיש במעשיו קלון. אז מפסקת כהונתו ורואים בכך את התפטרותה של הממשלה כולה. על פי חוק, כהונתם של ח"כים מופסקת רק אחרי שהם מורשעו בפסק דין סופי, בעבירה פלילית ובעבירה שיש עם הקלון.